איזה בן אדם חולה הלך לרופא. עוד פעם הבדיחה הזאת? הגיע לרופא, הערות ביניים. מחכה בתור, יושב, דוקטור לוי קורא לנו לבוא עכשיו תורך. הכניס אותו אליו. הוא שיפר את זה, הכניס אותו אליו, אומר לו שב, וזה אומר לו, תשמע דוקטור, יש לי שפעת וכאלה, וזה מה הרופא אומר לו, תשמע חביבי, אתה צריך לשתות הרבה כוסות. לא, אין בעיה, וכדורים, אתה לא נותן, זה הכדורים היחידים שאתה מקבל. אתה הולך הביתה, לשתות רק תה, ותעבור לך שבוע. הוא בא אליו אחרי שבוע, ככה, יש לו מפוחה, הוא אומר לו, דוקטור, תסתכל, השפעת עברה לי, אבל תסתכל מה קרה לעין. אז הוא אומר לו, אתה יהיה חמור, לא צריך את הכפית מהכוס. הם יותר משוגעים, החליטו לשחק כדורגל. החליטו שהם משחקים כדורגל, כל אחד זה הקהל ואחד זה השחקנים. מתווכחים איזה מי הקהל, מי השחקנים, מתווכחים מי יהיה, פתאום המשוגע הראשון אומר, אני השחקנים ואתה תהיה הקהל. וואלה, המשוגע השני אומר, יאללה, בסדר. נכנסים לטדי, מגיעים לטדי, נכנסים פנימה לתוך טדי, יושבים הקהל, המשוגע שהיה צריך לשחק את הקהל, הולך לטריבונה, המשוגע ששחק את השחקנים, ירד למגרש, התחילים לשחק. משחקים, באמצע המשחק כבר נמאס למשוגע בטריבונה, לקח פחית קוקה-קולה, זרק על החבר שלו. החבר שלו, תגיד לי, המטומטם, מכל 22 שחקנים, דווקא מי פגעת? אז הוא אומר לו, מתוך 20,000 צופים, דווקא אתה בא אליי שאני זרקתי עליך את הפחית. אבל אתה לשאול את זה לגום ההגיעה ולחברו. מולי! מה? גום ההגיעה זה אחד שקנה את בית"ר. אבל הוא משוגע. הוא נמצא עכשיו בבית חולים לחולי נפש, אבל שחררו אותו. עכשיו הוא בארצות הברית. הוא בארצות הברית. אחלה. כן, לירן, מה דעתך על הבדיחות? הוא נכנס לעזה, לגלעד שליט. מי? גום ההגיעה. הוא אמר שהוא ראה את גלעד שליט. נכון, שהוא היה פסיכי. טוב. אז תגידו ביי, כי עוד שנייה זה נגמר. 6 שניות, 5 שניות. ביי! ביי. רגע,